אז יש מספיק מקום לתחביבים שלך. נראה לי שכן. תגיד, אז מה, אני בונה את זה לבד? שנינו ביחד בונים את זה בשעה בערך. שעה. שעה, שנינו ביחד. יאללה. הגענו לשטח, כדאי להכין איזשהו שטח יציב, מפולס, כדי שאפשר יהיה לשים עליו את המבנה, את המחסן, כן. שיהיה יציב, שהכל לא יעוף ברוח. בואו ניקח זמן, שעה מעכשיו סיימנו. יאללה. תביא, אני אגיד לך איפה לשים. אז פה, נועם, אני מצ'פר אותך ושם לך כבר חלון במחסן. זה ממש פשוט העסק הזה. פחות משעה וסיימנו עם זה. כן, נשאר רק עוד דבר אחד. בבקשה, המפתחות שלך. תודה רבה, היה לי נעים מאוד. בכיף. מה, אחרי שבניתי כזה דבר יפה, לא חבל להפוך את זה למחסן?